מוריי ורבותיי, ליל הסדר, הלילה הקדוש ביותר בשנה, הלילה שבו לילה כיום יאיר, נאמר על הלילה הזה שיש לו סטטוס של יום. למעשה, חג הפסח מתחיל לא בשקיעה של החמה של ליל הסדר, ליל 15 בניסן, אלא מתחיל כבר מחצות היום של י' ד'. בזמן בית המקדש קיים, כל עם ישראל כבר נמצא שם בירושלים, ומחצות היום, באזור 12 נאמר, בצהריים, שחיטת הפסח ואכילתו בלילה. שמחה שלא תתואר, עשרות מיליונים אפילו באו, מהעולם גם יהודים, ועומדים צפופים ומשתחווים רווחים, ואין אחד שומע וידויו של חברו, ומעולם לא אמר אדם צר לי המקום שעלין בירושלים. משום שארץ ישראל, בפרט מקום המקדש, זה לא שטח נדלני, זה לא שטח טריטוריאלי יבש ולא שטח גיאוגרפי, זה ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא, תמיד, מראשית שנה ועד אחרית שנה, ולא פועלים בה כללי טבע, 10 ניסים קבוע בירושלים. מעולם לא קיבלו הגשמים את האש של עצי המערכה במזבח החיצון, למרות שאין שם תקרה, 410 חורפים בבית ראשון, וכן כל שאר החורפים ב-480 שנות משכן. מדובר במקום אלוקי, שכמו ארץ הצבי, כמו צבי שאורו מתמתח ומתכווץ, כך הארץ הזו מתמתחת לקבל את ילדיה. ארץ שהיא שוממה כ-2,000 שנה, משום שהילדים שלה לא עדיין פה, הם עדיין בגלות, אז כל מי שבא להתנחל פה, במקום הכל כך מבוקש הזה, בצומת דרכים בין אירופה, אסיה ואפריקה, אין פה 50 מעלות צלסיוס חום, אין פה 20-30 מעלות מתחת לאפס, אין פה הוריקנים ולא מונסונים ולא כל מיני רוחות שערה, מי לא רוצה לגור פה? וכל מי שבא לפה, ממלוקים, כל מיני חליפויות, צלבנים, ביזנטים, ברחו מפה לאחר 20-30 שנה בגלל קדחת ומלאריה. כמו אישה שמחכה רק לבעלה, רחם על ציון כי היא בית חיינו, ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו. סוס תסיס ותגל להכרה, בקיבוץ בניה לתוכה בשמחה, עם ישראל, ארץ ישראל הכרה. אנחנו התלכדנו בירושלים, בארץ הקודש, ארץ אלוקית בלי כללי טבע. פולטת מכאן אנשים אם עוברים את הגבול של עבירות. ולא תקי הארץ אתכם כאשר קאה את הגוי אשר לפניכם. ועם ישראל מתחיל כבר את הפסח בחצות היום של י' ד' ומתכנסים לליל הסדר, זה זמן אכילת הקורבן פסח, עם הלל, עם שמחה, על יום ההולדת של העם היהודי. בלילה הזה עשו בריתות מילה במצרים כדי להכשיר עצמם לאכילת הפסח, כל ערי לא יאכל בו, למרות שברית מילה תמיד רק ביום ולא בלילה, אבל בלילה הזה ב-2448, שנת היציאה ממצרים, ב-15 בניסן, יום חמישי בצהריים, ולאחר כ-50 יום קבלת התורה במעמד הגדול ביותר בהיסטוריה, הלילה הזה לא שקעה חמה, אומר רבי שמעון בר יוחאי בספר הזוהר, ונאמר עליו לילה כיום יאיר, לכן היה ניתן לעשות בריתות בלילה, ולכן אומרים את ההלל בלילה, ולכן כתוב על הלילה הזה ליל שימורים ולהשם לדורותם. חז"ל אומרים שהבורא לא מייחד שמו על הלילה, שנאמר ויקרא אלוקים לאור יום, ולא כתוב ולחושך קרא אלוקים לילה, קרא לילה. למה? אלוקים ולילה לא הולך ביחד, אלוקים הוא מקור האור. לדוד השם אורי ואישי ממי ירא, השם מעוז חיי ממי יפחד, כי עמך מקור חיים באורך נראה אור. אין צירוף של אלוקים ולילה, חוץ מכאן. ליל שימורים הוא להשם לדורותם. ליל להשם, מה קרה? שואל רבינו מרן החידה, רבינו חיים יוסף דוד אזולאי, זכותו תגן עלינו, מה קרה? יש לו אגדה של פסח נפלאה, כדאי ללמוד אותה, בשם שמחת הרגל. מה קרה שפתאום שם השם מוזכר על הלילה? התשובה היא, אין לזה מעמד של לילה. לילה כיום יאיר. כל לילה הולכים לישון, אומרים קריאת שמע על המיטה, ואומרים פסוקי שמירה, יושב בסתר עליון. ליל הסדר לא צריך לומר פסוקי שמירה. ליל שימורים הוא להשם לדורותם. ליל שימורים, אומר הרשב"ם על התורה ועוד ראשונים, שימורים מלשון ואביו שמר את הדבר. הבורא המתין ללילה הזה, כמו זוג שחיכה להיפקד בזרע של קיימה 10 שנים, 20 שנה,
אני פעם ראיתי זוג כזה 34 שנים, גבר בן 54 ואישה בת 49, 50. ילדו בן יחיד, אין לתאר את השמחה ואת האושר, אין מילים להכיל אותה, את השמחה. בורא העולם חיכה לבני בחורי ישראל, שיוולד לו הילד שלו, בנים אתם להשם אלוקיכם, 2448 שנים, מאז בריאת העולם, הוא חיכה ללידה הזו, גוי מקרב גוי. זה הלילה שבספר הזוהר מפליגים בלי סוף, כמה שערי שמיים פתוחים, וכמה ניתן לבקש בקשות ולהתקרב רגשית לבורא, באותו לילה שבו 5 מיליון אנשים, סבא וסבתא שלנו, יצאו ממקום סגור, הרמטי, עם איזו אובססיה למעצמה המצרית, שעבד לא הצליח לברוח ממסך הברזל שם, עבד לא הצליח לברוח, ופתאום יוצאים ביד רמה, יצאו כל צבאות השם, בעצם היום הזה, 15 בניסן, של בית אלפים תף ממחת, 2448, פרו יציע באמצע מכת בכורות בחצות הלילה, לילה קודם, בחצות הלילה, תיצאו, תיצאו, לכו, קומו, צאו מתוך עמי. אמר לו משה, אנחנו לא גנבים בלילה. אנחנו לא, לא אתה שאיבדת אותנו, זה הכל אתה בסך הכל צינור של אלוקים. ולא אתה תשחרר אותנו. אנחנו נצא בצורה מכובדת, ביד רמה, בעצם היום הזה, תעשו לנו משהו. והוא חיכה 12 שעות עד לצהריים של יום חמישי בצהריים של 15 בניסן. ואת זה חייב לזכור כל יהודי, כל החיים, פעמיים כל יום. למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. ובליל הסדר, במיוחד, זה הזמן שחווינו זאת. חייב אדם לראות את עצמו, או להראות את עצמו כגרסת הרמב״ם, כאילו הוא בעצמו יצא זה אתה משעיבוד מצרים. לא מדובר על מצרים הטריטוריאלית בגבולות של אלכסנדריה וקהיר. מיצרים, אומר הזוהר מצרים, שתי מילים, מיצר ים. ים זה בגימטריה 50. 50 שערי מיצר וטומאה. מיצר פירושו לחץ, כאב, צר, צרות, לחוץ לו. ותעמוד במקום צר, ויצאנו מצרה לרווחה, למקום מרווח, להרגשה מרווחת בגוף, בנפש. מן המיצר קראתי יא, ענני במרחב יא. אז הלילה הזה צריך לדאוג, כמו שאמר מרן החידה רבינו חיים יוסף דוד אזולאי, קרפס. להגיד את זה לכל הילדים. קרפס ראשי תיבות, כלל ראשון פה סגור. כלל ראשון פה סגור. לצורך זה צריך להכין את השולחן כבר לילה קודם. השנה יוצא בתשפ"ב, יוצא ליל שבת, ליל הסדר. חמישי בערב בדיקת חמץ, גומרים את הבדיקת חמץ, עורכים את השולחן, מוציאים את כל כלי הכסף, מסדרים לכל אחד את הצלחת שלו, את ההגדה שלו, והבנים בודקים את המצע, מהו שיעור כזית, מצווה נדירה פעם בשנה, שלכל הדעות בין איש, בין אישה, חייבים מהתורה לאכול כזית מצה. הוא ימדוד את זה 30 גרם, והבנים בדרך כלל שמים בניילון שלכל אחד יהיה בדיוק, ולא יבקש, תביא לי ואין לי, ויצאתי או לא יצאתי, מכינים את זה מראש בניילון, חתיכות, וזה בדרך כלל בגדול, זה שליש מצת יד, או שני שליש מצת מכונה. פחות או יותר זה כזית של החיוב הגמור, וצריך לאכול את זה בארבע דקות, ארבע דקות. משום שאחרת ביס ועוד ביס ועוד ביס באמצע לא מצטרף. לאכול כזית בזמן של לפחות ארבע דקות, ובלי פטפוטים, בלי דיבורים, זה כמו אכילת קודשים. עכשיו שבית המקדש בינתיים לא קיים, אין לנו אכילה מהתורה. אפילו בשבת המצווה היא מדרבנן לעשות סעודות. אין לנו מצווה מהתורה לאכול. בזמן בית המקדש יש אכילת שלמים, כהנים אוכלים בשר חטאת, כהנים אוכלים בעלים מתכפרים, אבל בזמן שאין לנו בית מקדש, זאת האכילה מהתורה. לגברים בליל סוכות צריך לאכול שיעור מסוים שנחשב שיושבים בסוכה. אבל גם גברים וגם נשים, במקור, אכילת מצה בליל הסדר. אחרי זה יש אכילת מרור, גם כזית פה אפשר להקל, בשיעור קצת קטן יותר, אם זה חזרת או חסה, חסה אפשר יותר. אחרי זה אפיקומן, שוב חיוב אכילת מצה. לדעת את ההלכות היטב, יש הרבה הלכות על ליל הסדר, ראוי לעיין בהם, ושבעל הסדר
יכשיר עצמו איך לעשות זאת. המבנה הכולל של ליל הסדר הוא מסע בין 15 תחנות. קדש, אורחץ, קרפס, יחץ, מגיד, רוחצה. מוציא, מצא, מרור, קורך, שולחן עורך, צפון, ברך, הלל, נרצה. יש לזה סודות אדירים בעולם הקבלה, אבל על פי הנגלה הפשוט, יש פה סימן שקבעו בעלי רוח הקודש, תתחיל לקדש את עצמך. הלילה מתחיל ולא לבזבז זמן, אין פטפוטים, פה סגור, אורחי סדר, כל ילד מכין לעצמו את האגדה שלו, את הכוס שהוא אוהב, עדיף יין, בדיעבד מועיל גם מיץ ענבים, אפשר להרבב ביניהם, כוס, וראוי לשתות לכתחילה את כל הכוס, בהתחלה זה קל, אבל כוס שלישי ורביעי זה מתחיל קצת להיות יותר בעייתי, צריך להשתדל לפחות רוב כוס, וכל ילד יספר מה שסיפרו לו בגן, או בבית ספר, או הבת מה שסיפרו לה, כדי לתת שותפות פוזיטיבית, חיובית, אקטיבית, לכל בני הבית. וסדר מתחיל בקדש. השנה זה יוצא קידוש גם שבת, בתשפ"ב וגם חג. קדש פירושו, תודה רבה שבחרת בנו מכל עם, ורוממתנו מכל לשון. תודה רבה שאנחנו לא אמריקאים, ולא צרפתים, ולא גרמנים, ולא רוסים. בחר בנו מכל עם, ורוממנו מכל לשון, וקידשנו במצוותיו. ותיתן לנו את יום השבת הזה, ואת יום חג המצות הזה, זמן חירותנו, זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת ואותנו קידשת. גאווה יהודית, לומר את זה בהתרגשות. זה יזרים חשמל של גאווה יהודית לכל הילדים, לכל בני המשפחה, לכל האורחים. זה המוקד, לא לחכות לאוכל. האוכל יגיע בהמשך, בעלת הבית חזקה עליה שהיא עשתה דברים מתוקים וטעימים. אבל להדגיש את המסר הרוחני המרכזי שיחקק לילדים בנשמה לנצח. לאחר מכן, בניגוד לכל שבת וחג שאוכלים, נוטלים ידיים, לא, נוטלים בלי ברכה, מנהגים שונים, תפוח אדמה בדבר שהוא משקה כמו מי מלח, לא נפרט פה עכשיו, דבר שטיבולו במשקה מצריך נטילה בלי ברכה, לעשות איזה שינוי, קרפס, פרח, סמך, המילה קרפס, סמך שריבו, עבדו פרח, יחץ, לוקחים את המצה האמצעי, בדרך כלל לחם משנה זה שתי חלות, הפעם ילדים רואים מה קרה, שלוש חלות, שלוש מצות, כהן לוי ישראל, תורה נביאים כתובים, ואת האמצעי חוצים לגדול וקטן, גדול סוגרים, שמים לאפיקומן לסוף הסעודה, ואת הקטן משאירים את זה להזכיר לחם בפרוסה. אבותינו אכלו חלקים, פירורים, לא חלות שלמות, הם היו בלחם עוני, לחם של עניים, ואז יחץ מגיד, לא נוטלים ידיים לאכול את הדגים, את הבשר. הגדה של פסח, מצוות עשה מהתורה, והגדת לבינך, לשים את הידד לידינו בראש השולחן, להסביר לו את המסר המרכזי לנשים, לסבתות, לילדים. תדעו לכם, אנחנו חוגגים פה יום הולדת עם מסר, וכל סדר ההגדה מבוסס על 4 פסוקים בפרשת ההיסטוריה של העם היהודי, שמתומצתים בפרשת כי תבוא בפרחומש דברים, כשיהודי מביא ביקורים. יש שם 4 פסוקים שיהודי מביא ביקורים מפרי אדמתו, אז הוא מספר את ההיסטוריה עד שהוא הגיע לאדמה הזו ולתאנה שביקרה עם השומן שנוזל. ארמי עובד אבי, יש לו שרוש. מי שיש לו עבר, יש לו עתיד. בניגוד למי שחי את הרגע, הראשי תוות רגע, ראשית גויים המלאק, מה שכרגע טוב לי. אדוני, מאיפה באת? לאן אתה הולך? אז מגוללים את הסיפור, וכל ההגדה בתמצית שלה מבוססת על פסוק ודרשות חזל על הפסוק של ארמי עובד אבי, וירד מצרימה, ויגור שם. ואחרי זה, הבורש שיאבדו אותנו, מאוד קשה, ויעבידו המצרים אותנו בפרח, ויראו אותנו המצרים ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה. כל מילה נדרשת ודורשים אותה. וניצק אל השם אלוקי אבותינו, וישמע השם את קולנו, וירא את עוננו ואת לחצנו ואת עמלנו. מסבירים כל קטע. ואחרי זה, ויביאנו אל המקום הזה. וואה. ויוציאנו ממצרים ביד חזקה, בזרוע נטויה, בשפטים גדולים, במורה גדול. את זה התמצית לומר כל מילה, לרכז את הציבור בכמה סיפורים נלווים, זה מצריך הכנה מוקדמת. אצלנו היינו משתמשים אפילו בסבא וסבתא שעברו את השואה. אמא שלי, הראיתי את הזרוע של אמא, אמרתי, אמא, תראי את המספר של הנאצים באושוויץ. אתם רואים ילדים? מסתכלים כולם וזה נחרט בהם לנצח. היום הם כבר מבוגרים, בני 30, 40. מה?
ראיתי את המספר שהנאציות חקקו לסבתא, שמו את הזרוע שלה בתוך מתפרה, בתוך מכונה תפירה, והמחתים היו תבולים באופרת רותחת, וקבעו לה את השם, את המספר שלה, אין לאדם שם, מספר בדרך להשמדה ולהפוך אותו לסבון. ותראה, היא נמצאת פה עם משפחה ענפה, בלי עין הרע, בן פורת יוסף. זה יציאת מצרים הפרטית שלנו. כל הילדים מאופנתים, מרותקים. לא חושבים על האוכל ועל המצלמה של האפיקומן, או על האופניים החשמליות, או על איזושהי מתנה אחרת. לעשות להם חוויה, לחוות מחדש. חייב עדיין לראות את עצמו כאילו הוא בעצמו יצא מהמצריות שלו, מהמיצרים שלו. זאת המטרה. אחרי מגיד עושים ברכה, אשר גאל לנו וגאל את אבותינו, ברוך אתה השם גאל ישראל, ואז רוחצה, נוטלים ידיים, מוציא, ברכת המוציא, מצה, ברכת על אכילת מצה, שקט מוחלט, 4-5 דקות. על הבית מחלק מהלחם משני, יש לו 2 פלוס שליש מצה, קצת לכל אחד, וכל אחד משלים מהניילון שלו שהכינו קודם. ואז שקט מוחלט, אוכלים לשם מצוות מצה שציוונו הבורא בתורתו הקדושה, בערב תאכלו מצות, ואנחנו כרגע עושים זאת ביום שהוא בלי בית מקדש, בריכוז לשם אכילת מצה, בהסבה, צד שמאל. מוציא מצה, מרור, אחרי זה מצוות מרור, חסה או חזרת, מה שנוהגים, ברוך אתה הוויה אלוקינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו על אכילת מרור, אחרי זה כורך, פעולה נוספת שמזכירה את קורבן הפסח, כורכים יחד, אין לנו בשר של פסח, אז נשאר לנו רק מצה ומרור, ואז שולחן עורך, הסעודה, מה שנוהגים, דגים, בשר, מרק, מה שיש, צפון, סוף הסעודה, מה שהיה צפון ומוצפן, מוחבא, אותו קטע של מצה, אפיקומן, שוב זכר לפסח שנאכל על הסובה, עשו לשבור עצמות בקורבן פסח, זה דרך של עניים, אחד הרמזים בזה, שמוצצים את העצמות. אנחנו עשירים, הפכנו להיות בני מלאכים, אז קודם אוכלים חגיגה, קורבן חגיגה, למלא את עצמנו, ואז את הפסח על הסובה, כמו אנשים עשירים, צפון, ברך, ברכת המזון, אז כוס מספר 3, הלל, בשירה ובזמרה, כוס 4. כוס ראשונה, קידוש. כוס שנייה, כשאומרים אשר גאלנו בהגדה לפני האוכל. כוס שלישית, בסוף האוכל על ברכת המזון, וכוס רביעית על ההגדה, הלל, ואז נרצה. הקורבן רצוי לפני השם. שנזכה לחג שמח, לילה גדוש בחווייתיות בונה ומאושרת, שתזרז ותקדם את הגאולה בקרוב ברחמים, אמן ואמן.